חמישים ושלוש. שלום, אני בית. עלה. עלה. אברהם עלה. אברהם עלה. האיש עלה. אנשים רבים עלו. אנשים רבים עלו. מעט צאן עלה. מעט צאן עלה. כל העם עלה ויתיהווה. כל העם עלה ויתיהווה. עשה, עשתה. שתה, שתתה. ראה, ראתה. עלה. עלתה, עלתה, עלתה. הילדה עלתה, הילדה עלתה. עשה, עשיתי. שתה, שתיתי. ראה, ראיתי. בנה, בניתי. עלה, עליתי, עליתי, עליתי. עליתי, עליתי. אברהם, נחש תחתיך. אברהם עלה על הכיסא. למה עלה על הכיסא? כי ירא מפני הנחש. ויהי נחש בידי, ואשים אותו תחתיך. ואקרא אליך לאמור, אברהם, נחש תחתיך. ומה עשית? מה עשית? עלית על הכיסא. עלית על הכיסא. אברהם ירא מפני הנחש. אברהם ירא מפני הנחש ומפני התולעת לא ירא. מפני התולעת לא ירא. גם אכל אותה. מה אלה? אלה מעלות. מעלות. מעלות.
אנשים על מעלות. אנשים על מעלות. מעלות כיסא שלמה. מעלות כיסא שלמה. מעלות המזבח. מעלות המזבח. מעלות אל השמיים. מעלות אל השמיים. הילד עלה ומעלות לילה. הילד עלה ומעלות לילה. הגיבור עלה ומעלות יומם. הגיבור עלה ומעלות יומם. גם אני עליתי במעלות יומם. גם אני עליתי במעלות יומם. ירד. ירד. האיש ירד. האיש ירד. אברהם ירד. אברהם ירד. הילדה ירדה. הילדה ירדה. ירדתי. ירדתי. הילדה ירדה. הילדה ירדה. הילד ירד. הילד ירד. הכלב הקטון ירד במעלות. הכלב הקטון ירד במעלות. האיש עלה אל העיר. האיש עלה אל העיר. האיש ירד אל הבית. האיש ירד אל הבית. עשה ויעס. עלה ויעל. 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 ויהי איש בים. ויצא מן המים אל היבשה. ויעל. וילך איש.
ויעל במעלות. ויבוא אל הבית. ישב וישב. ירד וירד. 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 וירד אברהם. וישוב. ויעל. ועל. ואשוב. וארד. וארד. וירד האיש. וישוב. ויעל. זה בית. וזה גג הבית. גג הבית. גג. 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 גגות. גגות. הנה איש על הגג. הנה איש על הגג. האיש הזה על הגג. האיש הזה על הגג. אנוכי על גג ביתנו. אנוכי על גג ביתנו. רחב הזונה ושני התרים על גג הבית ביריחו. רחב הזונה ושני התרים על גג הבית ביריחו. הילדה עלתה על גג הבית. הילדה עלתה על גג הבית. ותהי אישה על גג הבית. ותרד האישה מעל הגג. ותלך. ותבוא אל בית. ותשב. ותיקח מאכל. ותאכל. עשה. עשה.
Ala. Ale. Ale. Yashav. Shev. Yarad. Red. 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 Avram. Ale al hakise. Ale al hakise. Yafe. Red me al hakise. Red me al hakise. Tov. Shev. Avram. Ale va ma'alot. Ale va ma'alot. Tov. Red. Red va ma'alot. Yafe. Avram. Ale al hagag. Ale al hagag. Yafe. Red me'al hagag. Red. Red me'al hagag. Tov. וירד יהוה על הר סיני אל ראש ההר ויקרא יהוה למשה אל ראש ההר ויעל משה וירד יהוה על הר סיני אל ראש ההר ויקרא יהוה למשה אל ראש ההר ויעל משה מה עשה יהוה? ירד על ראש ההר. ירד על ראש ההר. וירד יהוה על ראש ההר. ויקרא למשה. ומה עשה משה? עלה אל ראש ההר. עלה אל ראש ההר. יהוה ירד. משה עלה אל ראש ההר. אל ראש הר סיני. וירד יהוה על הר סיני אל ראש ההר. ויקרא יהוה למשה אל ראש ההר, ויעל משה. ויאמר אלוהים אל יעקב, קום עלה בית אל, עלה אל בית אל. עלה בית אל. ושב שם, ועשה שם מזבח. ויאמר אלוהים אל יעקב, קום עלה בית אל, ושב שם, ועשה שם מזבח. ויאמר אלוהים אל יעקב, קום עלה בית אל, ושב שם, ועשה שם מזבח. ויהי דבר יהוה אל יונה בן אמיתי, לאמור,
קום לך אל נינווה, העיר הגדולה, וקרא עליה. כי עלתה רעתם לפני. כי עלתה רעתם לפני. רעתם? הרעה אשר עשו אנשי נינווה. כל הרע אשר עשו אנשי נינווה. רעת אנשי נינווה. רעתם. רעתם. כי עלתה רעתם לפני. מה עלתה לפני יהוה? מה עלתה לפני יהוה? רעת נינווה. כל הרעה אשר עשו אנשי נינווה עלתה לפני יהוה. ויהי דבר יהוה אל יונה בן אמיתי לאמור, קום לך אל נינווה, העיר הגדולה, וקרא עליה, כי עלתה רעתם לפני. שלום!